סמל ראשון, אלישע יהונתן לובר, תושב יצהר, יובא מחר למנוחות. הוא נפל אתמול בקרבות ברצועה, והותיר אחריו אישה בהיריון, תינוק, הורים ושמונה אחים. סרטון אחד של בנו הקטן שעלה על הרשת, קרא למדינה שלמה את הלב. הנה. רגע. מי זה? מי זה? אבא. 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 כן, עכשיו שיחה עם אמא של אלישע שביקום דמו תחייה, ודודו שלום יניב שאיבד את שני בניו יגל והלל בפיגוע בחווארה. שלום. שלום וברכה. שלום וברכה. כמובן השתתפות בצערכם מעומק הלב. תודה. זה חגי בעלך שמעלה את הסרטון עם הנכד שראינו ממש עכשיו, זמן קצר לפני הבשורה הקשה. כן, ככה לקראת סוף היום קיבלתי מהקלה שלי את הסרטון, ואני גננת, בדרך כלל אני לא מסתכלת, ופתאום זה קפץ, ופשוט נמסתי וכתבתי, תראו, ילד שמתגעגע לאבא, ושלחתי את זה לרס"פ שלו, שישלח את זה ליונתן. לא ידעתי שבאותם רגעים כבר אין לי, אין לו אבא, אין לי ילד. זהו. למרות שידעתי שזה יקרה. ארבעה מגויסים יש לנו בעזה, מהרגע שפרצה המלחמה. היו אצלי שני בנים. אחד מהם השתגע, פשוט התקשר למפקד, ופשוט השתולל והתחנן שיגייסו אותו. ויונתן לא היה אצלנו, ומוצאי שבת הוא אמר לנו, אני יוצא. כל האימונים האלה הוא היה מאושר ממש. מי שמכיר את יונתן, זה לא מסתדר יונתן עם נגב. זה כאילו לא מתחבר. רובה. ילד עדין, אפשר לראות בתמונות תואר. תואר לא רק חיצוני, אלא רק גם תואר פנימי. ואז ברגע שירדו לדרום, הוא מתקשר לבעלי מבואס. בעלי אומר לו, מה קרה, יונתן? הוא אומר, הממ"מ אמר שצריך ארבעה חבר'ה בחוץ, אז אני, הוא בחר אותי. אז יונתן אמר לו, אבא, הוא לא מכניס אותי, אבל אני לא אוותר. אחרי כמה שעות הוא מתקשר, זהו, אני נכנס. הבעלי אומר לו, איך אתה נכנס? הוא אומר, אני רבתי עם הממ"מ. אז הוא הכניס אותי והוציא מישהו אחר. הבעלי אומר לו, אתה בטוח? הוא אומר, יש לי רימונים כבר. מאותו רגע, היו רגעים שברחתי מהבית, פחדתי מהדפיקה הזאת. פחדתי כי ידעתי שהיא תגיע. ידעתי שהיא תגיע. הקדוש ברוך הוא לוקח רק את הטהורים. ואח שלי פה, עכשיו אנחנו, אנשים אחים אנחנו. אח שלי פה, הלל ויגל, היו טהורים. כמה טוב ושפע הם השפיעו במותם. בפינצטה, הקדוש ברוך הוא אוסף, יש לו פמליה שם. אני יודעת, עכשיו שמענו בדיוק איך קרו הקרב. זה לא כל כך שינה לי מה יהיה, אבל שמעתי שהוא אמר לחבר שלו, אמרו למישהו שמה שבמשימה הוא צריך להיות ראשון. ויונתן אמר לו, לא,
לא, אני. אני יש לי נגב, אני ראשון. וככה פגע לו כדור בכתף. ביקשתי השבוע שיצלמו לי אותו. שולחים כל הזמן בקבוצה של ההורים תמונות. שלחתי הודעה לבן. אמרתי לו, תגיד לי, יונתן, אני יודעת שהוא לא אוהב להצטלם. תגיד לו תמונה בשביל אמא. אז הוא שלח לי תמונה. מתבודד ולומד ומתפלל. איך הוא אהב שאנחנו מתפללים. איך הוא ביקש שנתפלל. נתפלל על אחדות. כשנכנסו ארבעתם אני ידעתי, אמרתי, אם מישהו ייפול זה רק יונתן. כי התואר, התואר הזה, צריך אותו בכיסא הכבוד. ועם ישראל, הוא חי. הוא חי רק כשאנחנו ביחד ולא רבים. באותו רגע, אתם יודעים, שהם דפקו בדלת. מי שמכיר אותי יודע שלא דופקים לי הרבה בדלתות. דפקו בדלת, אז ברור שלא פתחתי, הצצתי. הצצתי בחור, הייתי חיילים. יש לי בן שריונר. אמרתי לו בפעם השנייה, איתמר, למה עוד פעם אתה נכנס? הרגע נולד לך תינוק, אתה אפילו לא ראית אותו. הוא אמר, אמא, יש לנו חטופים ואנחנו צריכים להחזיר אותם הביתה. היא בראש מורם, בגאון, לא בקנייה, בגאון נחזיר אותם. אני הולך להביא את החטופים. כן, שלום, אחיך לידך. מה אפשר להוסיף אחרי דברים כל כך מטלטלים? הוא ככה מאוד, מאוד קרוב אליי, גם פיזית. התמימות שלו. נכון. היא בדיוק התמימות של שלום, כן. היא בדיוק התמימות. הכל טוב. וכשהוא, בשבעה של הבנים שלנו, נולד לו בן. ולבן שלו הוא בחר לקרוא ישראל נחמן. זה הבן שרואים בסרטון, שראינו קודם, שהאימא מראה לו את אבא. וזה היה האירוע הראשון, האירוע הראשון שכשיצאנו מהשבעה, יצאנו לברית שלו. זה היה האירוע הראשון שיצאנו. כן. תנחומנו, השם ייתן לכם כוח. תודה רבה ששיתפתם אותנו ברגעים תודה האלה. תודה רבה. ושלא תדעו עוד תודה רבה. צער כמובן. תודה.